את בודדה? שוב פצעי בגרות? אולי הגיע סוף סוף הזמן שתעברי לווילומקס. הדרך החדשה להתמודד עם פצעי הבגרות הכובשת את אירופה. טוב. במקום בו כל התכשירים הרגילים לא עוזרים, נסי את וילונקס. עם וילונקס איש לא יעלה אפילו בדעתו שיש לך פצעי בגרות. וילונקס, הקץ לפצעים, הקץ לבדידות. Who's gone?